שלום וברכה, רציתי להגיד מספר דברים שכדאי שאנחנו נשים לב אליהם. נתחיל עם ההפטרה של פרשת בית חנן. פרשת בית חנן, יש פסוק כזה, יבש חציר, נבל ציץ, כי רוח השם נשבה בו, אכן חציר העם. יבש חציר נבל ציץ, ודבר אלוקינו יקום, ודבר אלוהינו יקום לעולם. מה המשמעות של הפסוק הזה? הבריאה שלנו היא משל אותה לחציר ועשב השדה. הכל נובל, הוא קם ונובל, אבל בכל זאת הנקודה העיקרית היא ודבר אלוהינו יקום לעולם. הכוונה של העניין הזה שאכן הבריאה של העולם הזה, אנשים באים חיים וקמים והולכים, דור הולך ודור בא, כמו שאמר שלמה המלך, ובסופו של דבר הרצון של אלוקים הוא זה שקובע, הוא זה שישאר בעולם הזה לעד ולעולם. כלומר, אם השם רוצה, הרצון שהוא יהיה ככה וככה, שהבריאה תתנהג בצורה כזאת, אז זה מה שיקרה במה שנעשה את זה. ואנחנו יש לו את הבחירה הזאת, לעשות את זה מרצון, מרצוננו חושבים ומתוך ההכרה וההבנה שזה אכן לטובתנו, לטובת ילדינו ולכן. וגם נקבל על זה שכר גדול. לא רק אנו, גם צאצאינו. לעולמי עד יישאר לנו השכר הזה. במידה ולא נרצה לעשות את זה, אז יש גם את השכר והעונש. אז בורא העולם יצטרך יאלץ בלית ברירה, לתת לנו עונשים ולייסר אותנו, כדי שנאמין שזה לא הדרך הנכונה. כמו שכתוב בפרשות האחרות, כאשר יסר השם, איש את בנו השם יסרך. זה לא שהוא, אבא לא רוצה מת, משתוקק להעניש את הילדים שלו ולתת להם מכות. אבל כשהוא רואה שהילדים לא הולכים בכיוון הנכון, או עושים דברים נגד רצונו, או דברים שמזיקים להם, מתוך ידיעה או מתוך מחשבה שהם מודחית, שזה הדבר הנכון, אז הוא נאלץ לתת להם עונשים, לתת להם דברים כדי שיבינו שזה לא אותו הנכון, לא הדבר הנכון וזה לא תרעתם, מתוך אהבה, לא מתוך שהוא שונא אותם, ושהוא משתקק להעניש אותם. או פי אותו דבר, ואותו משקל זה גם בורא עולם. בורא עולם אוהב אותנו אהבה גדולה מאוד. בנים אתם להשם אלוקים. בורא עולם אוהב אותנו, משגיע עלינו. הוא ברא אותנו והוא משגיע עלינו. והוא מחיה אותנו ונותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים, אם זה בבריאות, אם זה לאכול ולשתות, וכל מה שצריכים וכל מה שרצים, כדי להחזיק מעמד. אבל לצערנו, אם עושים נגד רצונו ועושים דברים שמזיקים לנו, שאנחנו לא יודעים שמזיקים לנו, חושבים זה לטובתנו, אז בלית ברירה לטובתנו, הוא צריך להשתמש במקל ולהעניש אותנו. וכל אחד שואל מה הוא רוצה נושם, אז יש לנו את הפרשות האלה. והיה עקב תשמעון את המשפטים ואת המצוות אשר אנחנו צווך היום, ואז את ההבטחות הטובות. ונתתי שמכם ביתם, הגיש שם ביתו, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד. וכל ההבטחות הטובות האלה של בורא עולם. בארץ תיתן פליה, ושכבתם ואין מחריד. והסיק לכם דיש בציר, ובתיר לכם זרע. כל ההבטחות שבע של הטבע, של טובת השדה, של הפירות, של הכל,
שיהיה שקט, שלום ושלווה בארץ. שאתם תשבו ותתענגו על השם. בלי מתח, בלי חרדה, בלי שמסכים שיסכן אתכם. לא יראו עליכם טילים ולא יראו עליכם כל מיני טבח של האויבים שלנו מבחוץ, מבית ובחוץ. וגם כן אנחנו מתקדמים מעלה. זה היה בפרשת ועקב, תשמעו. מגיעים לפרשת וראה. ראה השם נותן לך לפניך ברכה וקללה, ובחרת בחיים. יש ברירה, יש בחירה חופשית לאדם לבחור בדרך הטובה ולזכות בטוב האלוקי ובשפע האלוקי של השגחה, שיהיה לך טוב, שיהיה לך ילדים טובים, שיהיה לכם אוכל בשפע, שיהיה לכם שקט ושלווה. או שאתה רוצה בכיוון השני, לא לשמוע לאלוקים ולעשות ככל העולה על רוחך וכל מה שאתה חושב שהכי טוב לך, ואז במידה כזאת אז זה נאלץ לתת לך את הכלל לצערנו, שזה דברים לא טובים. אז כל אחד יש לו את השיקול דעת שלו, מה הוא רוצה בחיים שלו, אם הוא רוצה לדבוק בהשם ולחיות בצורה טובה. והוא וציציו בהשגחה אלוקית, כמו שאנחנו יודעים, הכל מאיתו יתברך. הוא יכול לתת לנו בריאות, הוא יכול לתת לנו שלום בית, הוא יכול לתת לנו ילדים טובים שילכו בדרך הטובה, הוא יכול לתת לנו הכל. אנחנו רק צריכים לבחור בכיוון הנכון ולעשות את הדברים הנכונים. מהם הדברים הנכונים? אשר תשמעון אל אלוקים. לשמוע דברי תורה, ללמוד את התורה, להקשיב לבורא עולם, לעשות את מה שטוב ומה שהשם חושב שיהיה טוב לנו. זה לא